אברום! קרה משהו? אתה לא מאמין מה ראיתי עכשיו. הלזרים נכנסו לתוך המכונית בהליכה שפופה עם מזוודות. מוזר, לא? לא, מה שמוזר זה שאת עוקבת אחריהם, שושנה. יכול להיות שהם יצאו לחופשה, והם לא הציעו לנו להצטרף? אפילו שהם יודעים שיורם ודובי במחנה עכשיו ושבוע אנחנו בחופש? כנראה שהם לא כל כך רצו, שושנה. או, שמצד שני הם שכחו. אהה, אתה מבין מה זה אומר? לא, מה זה אומר? תתני לי רמז. שאנחנו נצטרף אליהם על הפעם ועל חמתם. לא דיברת עם שלומקה, הוא לא אמר לאן הם נוסעים. לא, אני ושלומקה לא מדברים על דברים אינטימיים. אני יודעת, הם נסעו לצפון. בטוח, אין, הם נסעו לצפון, הם תמיד נוסעים לצפון. לא, רגע. הם נסעו לדרום בטח, כי הם יודעים שאנחנו נחשוב שהם נוסעים לצפון, אז הם שינו את זה. לא, רגע, הם כן נסעו לצפון, כי הם חושבים שאנחנו נחשוב שהם נסעו לדרום בגלל שהם נוסעים תמיד לצפון, אז הם בצפון. שושנה. את רוצה לצאת לחופשה? בואי נצא לחופשה בלי שום קשר ללזרים. הייתי רוצה, אתה יודע את זה, אבל זה חזק ממני. לך תברר לי, אני נסו כבר, אתה עוד פה? לא, אני שם. אורנה, רוצה חביתה חונטוזית? מה זה חביתה חונטוזית? כמו חביתה רגילה. מה שהופך אותה לחונטוזית זה שברגע שאתה מקפיט אותה... קופיקו! אם היא נדבקת לתקרה, היא לא מוכנה. מוכנה. קופיקו, מה אתה עושה? עד שאמא ואבא יחזורי לנו תקרה של חביתות. לך תפתח את הדלת. את ילדה ממש עצבנית, אני יודעת. דווקא יפה לך טוב החביתה. היי, אברום. רוצה חביתה? לא, תודה, קופיקו, אני לא רעב. שושנה הכינה סטייק לארוחת בוקר, אמרה שזה נותן כוח. אתה יודעת, שלומקה, אני צריך לשאול אותו, זה כמה שאלות. אבא לא פה. מה? אבא לא פה? אבא לא פה. מה? מה עם תמר? גם אותו אני צריך לשאול את זה כמה שאלות. גם תמר לא בבית. שלומקה ותמר לא פה ביחד. מעניין, איזה צירוף מקרים. ממש לא, הם פשוט נשאו... קופיקו, תסדר שולחן. שישי, קופיקו, שולחן בסדר גמור. נסו לאן, קופיקו. אני באמת לא יודע. אולי אורנה יודעת, נכון? אתה כזה חטטן. מה חטטן? מה חטטן? מה חטטן? מה חטטן? מה חטטן? מה חטטן? איזה שושנה? שושנה, היא שלחה אותי לפה, תנו לי איזה תשובה. אני חייב לעשות עם איזה פיסת מידע, תנו לי איזה כיוון. צפון? לא, לא צפון. דור, מזרח, ירושלים, הרי ירושלים, לא, תנו לי איזה מקום. לא, לכנרת, לאן אני נפלח? אברומי. מכיר את הבעיה? שמורת יהודיה. בדיוק, אתה יורד בשמורה. נחל זביתן. נכון, אתה רואה את הנחל, אתה הולך לעץ הענק הזה שם. איפה שהגשר? בדיוק, הגשר. איפה שהגשר? זה שם? ממש לא. איזה מוכשר אני. אברום, אולי בכל זאת חביתה? טבעוני, משחיק מאוד. זה בפנים, נו. נו, אתה רואה משהו? לא, זה רקל במגיד ששנה. יש עסקית כזאת פרודה, אני רואה, זה של תמר. זאתי? כן, זה עסקיות האקולוגיות שלה. מה זה? חופשה חלומית רומנטית במדבר. לא, לא נראה לי שזה שם. מה זה? תביא את זה. מי יישא למדבר? שושנה, זה... תביא את זה, בבקשה. חם, מדבר. אוקיי, תביא לי את זה. שלומקה ותמר. עכשיו! חופשה חלומית במדבר. אני לא מאמינה, נו. אתה לא מבין, זה הפלאה, הם נסעו למדבר! עכשיו אנחנו יודעים מאיפה הם נסעו! למה הם נסעו למדבר, אלוהים? קח את זה, זה כל מיני. נוסעים למדבר. ואתה חשבת שהם בכנרת. אני לא חשבתי כי לא אכפת לי. טוב, אז מסתבר שהם דרומיים, ואני חשבתי שהם מצפינים. מדהים, מדהים מה שאפשר לגלות על אנשים דרך הזבל שלהם. מבחינתי זה קצת יותר מדי אינפורמציה. טוב, מבחינתי יש לנו 30 דקות ויצאנו. רות, סוף. שושנה. איך מכל הזבל מצאתי דווקא את הפלייר הזה? איך מצאתי את הפלייר הזה בכלל? מה אני עושה עכשיו? מה אני... קופיקו? אולי תעזור קצת במקום לשבת ולראות טלוויזיה?
אורנה, אולי תפסיקי לחפור. הופה. אתה גם מלכלך וגם לא עוזר לי לנקות? בוא, אני אעזור לך, אני אנקה אותך קצת. בוא. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? יש לך פרוש באוזן, בוא, אני אציל לך, בוא. אני קריון תוצאה, הנה. בוא. אני התקלחתי חודש שעבר, די, קבוצה בננה. נמצוא בננה. בגדול, בגדול. יופה. הרבה ויטמין זה. די, קופיקו, קופיקו. אסון! אסון נפל על אלגנים, שושנה! היא גילתה על החושה חלומית של שלום כבית תמר! היא גילתה שהם עושים למדבר, היא רוצה לנסוע למדבר, היא גילתה את זה! אני אברום הקטן, מה לי ולמדבר? אני שקצת חול עושה לי דברות בעיניים, קצת חול עושה לי אקזמה ברגליים, אני לא טיפוס של מדבר, אני טיפוס של יער! גמל יטרוף אותי מהלשון הגדולה שלו, יוכל אותי לחוצה! תגיד אברום, היית פעם במדבר שאתה כל כך מפחד? לא. אבל איך שושנה גילתה שהם נסו למדבר? קופיקו, אנחנו חיטטנו בזבל. מה? שושנה, כשהיא ננעלת על משהו, היא כמו תנין. קרק! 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 זה לא טוב. ממש לא טוב. רגע, ושושנה הייתה פעם במדבר? די! נראה לך? היא קצת שמש והיא הופכת להיות עגבניה פורחת. יש לי רעיון. אם שושנה אף פעם לא הייתה במדבר, אז אין המושג איך הוא נראה. ואנחנו נארגן לחופשה חלומית עם כל הפינוקים וההפתעות, כמו שיש רק באמת במדבר. אז עברו מתת את המפתחות של הבית שלך. נו, תן, תן. קדימה. קדימה, חופשה. יואך, אני מתרגשת, אברום. כי זה פעם ראשונה במדבר? לא, כי הולכים לפגוש את שלומקה ותמר. שושנה. כן. אני רוצה ש... תכסי עם זה את העיניים. אברום, אתה הולך לחטוף אותי? כן, שושנה, אני שייח בדואי שמאוהב בך קשות ורוצה לקחת אותך לבית האהבה שלי. אברום, אתה עדיין מצליח לרגש אותי לפעמים, אתה יודע? שים, שים. אבל אל תציזי, שושנה. בסדר. בסדר? כן, סע! למה עצרנו? מה? לא, שושנה, מה פתאום עצרנו? לא, הכביש הוא כל כך חלק שזה מרגיש כאילו אנחנו עוצרים. הנה, את מרגישה? הנה, עכשיו זה קצת משובש הכביש. או, הנה, עוד יותר. וואו, תיזהר שם. כן. שושנה, אולי תשני קצת? תגיד לי, זה כמו שייח בדואי. שושנה, יא אחבי, יא חבתי, אתי, יא רוחי, יא גוזי. אולי תשני כבר, יאללה, תשני כבר. אני אשון עכשיו! בסדר, נכון? כן, יש לנו דרך ארוכה. היי, מה זה איך הוא נוסע שם? אנשים נוסעים שם. וואו, איך הצימר? חבל על הזמן. רק עוד פרט אחד קטן, אבל חשוב. הנה. בואו נדליק קצת את התנור, נחמם את האווירה, כן? הולכת להיות לשושנה, יופי של חופשה חלומית. חלומית ביותר. היי, וואו, מה זה? איך אתה נוסע? נהגים, חושבים שהם נוסעים למדבר, יכולים לנסוע ככה. אבום, בוא! כן, מוכן, מוכן, תעלו, תעלו. הגענו? כן, הנה. הגענו, שושנה. יופי, נכון להוריד את זה. לא, לא, לא. יא אבני, אל רוח, אל גוזי, את לא מרידה, אני חטף אותך, מה קרה לך? אנא בחיבק, יא גוזי. טוב, שושנה, הגענו למדבר. יופי. זה כיף לנו. אהלן,
אהלן וסהלן. ברוכים הבאים למדבר. קופיקו, זה אתה? Welcome, my friends. Welcome. הנה, הנה שושנה, תכף תורידי את הכיסא מניים ותראי את המאהל הקסום של אבו... אבו חמודי. אבו חמודי. אבו חמודי. כן, אבו חמודי הוא המארח הכי טוב במדבר. איזה יופי, שושנה, איזה הפתעה. כן, יפה פה? ממש, ממש. הנה, אנחנו נכנס למאהל. הנה, הנה, תראי, נחמד. לאן אתה לוקח אותי? אין, זה מהלך. זהו, מדוקן. אוי, זהירות, זהירות, שושנה. הנה, רגע. אני אוריד לך. מוכנה? כן. מוכנה? בבקשה. זה אוהל. נכון. חם פה, רצח. לא שמעו על מזגנים? שושנה, את במדבר. מה מזגנים? את רצית לראות איפה שלומקה ותמר הולכים? הנה. הגענו, את צריכה להיות מוקסמת. אני מוקסמת, אני נדהמת, אני בעיקר מזועזעת. למה, שושנה, זה האוהל הכי טוב שיש, יש פה הכל. שבי, שבי, יש הכל, יש הכל פה. אני מוכנה לתת לזה עוד צ'אנס. אתה יודע למה? למה? כי אני הרפתקנית, מלידה. חוץ מזה, אם תמר יכולה ליהנות פה, אז גם אני יכולה. בוא נפתיע אותם, בוא נבוא לאוהל שלהם. לא, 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 מה עכשיו? עכשיו, עכשיו את רוצה להפתיע אותם? למה להטריד? רק הגענו. את בטח רעבה. יש להם פה, פה סרוויס, אוהל סרוויס. די. אחלה אוכל. אני אלך לברר מה יש לי. לא, אנחנו יודעים מה יקרה, אתה תבוא בידיים ריקות, אני מצטרפת. לא, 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 שושנה, אל תצרפי, יש איזה, אנחנו במדבר. יש סופת חול בחוץ, את לא יודעת איזה סופה. וואו. איזה סופת חול רצינית, כן? את יודעת מה זה עושה לשיער שלך, שושנה? בטח. אני ארבע עצמי, אני אשרוד את זה. אני פה, אל תדאג. וואו, איזה סופות חול יש בחוץ, שושנה. קפיקו, קפיקו. שושנה רעבה, מה עושים? שושנה רעבה. זה סימן שהיא חיה, אל תדאג, אני אכין לה משהו לאכול. מה, כבר תכין לה משהו, אנחנו במדבר, מה תכין לך, ביטה חונטוזית? חבום, מספיק לדאוג. היא תקבל אוכל בדוי אצלי אורגינל מהמטבח של אבו חמודי המקורי. לא, לא, הנה, לפני שהיא תבוא לחפש אותי, אמרתי לה שיש סופת חול בחוץ. כנס, כנס. וואו, אבו חמודי, תודה, שש. וואו, איזה סופת חול. איזה אברום הזה, וואו. יאי, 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 יאי. היי, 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 יאו. היי, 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 יאו. היי, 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 יאו. אסמור. אסטטט אסטומר. היי, יאו, מדיסין. המדיסין, אגום. מה קורה? אברום, איפה? מה קורה לשירות פה? סבלנות, שושנה, זה סבלנות בדווית, הכל יגיע, הכל רגוע, הכל בסדר. או, באמת תודה רבה לכם. וואו, אתם יש לכם זמן? וואלה, שושנה, יש אצלנו משפט חכם שאומר, הבזיזות מן השטן. וואו, איזה משפט, וואו, מדהים, לא שמעתי עוד דבר כזה. לנו יש משפט אחר שאומר, מי שלא עובד מהר, לא מקבל טיפ גדול. וואלה, יאללה, תפדלו, תפדלו, תאכלו, תאכלו, תאכלו. תגיד, אבו חמודי, מתי סופת חול הזאת נגמרת? אני מתה לצאת החוצה. לא, אני אמרתי לך, אבו חמודי אמר לי, נכון שסופת החול עכשיו זה כל... אנחנו הגענו באמצע העונה של סופת החול, רק סופת חול במדבר. אבל אני רוצה שנבקר את החברים שלנו. שושנה, הם בטח בבאו, נהנים מעצמם, נו. את מדברת על הזוג החמודים האלה, שלומקה ותמר. כן. וואלה, איך שהם נהנים, וואי וואי וואי. באמת? ממה הם נהנים? נהנים מהאוכל, האווירה, הופעות. שמעת? הופעות, יש הופעות, אני גם רוצה. יש הופעות, גם אני רוצה לשמוע הופעות. אנחנו נסדר לכם פה הופעה על הכיף, כיף, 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 כיף. יופי, נשמחה, על הכיף כיופה. אתה מסדר לנו הופעה? הופעה על הכיף, כיף. סליחה. יש הופעה, תראה, נזכנו. ותיזהרו מהחומוס, נשפח לי המון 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 פלפל. מים? אני אלך לארגן מים? אבל סבלנות, ייקח הרבה זמן המים. אולי עדיף ברוכים הבאים למופע של אבו חמודי וחבורתו. מוכנים? קדימה! ביחד! יא סלאם! הופ, הופ!
הלו. לא חושבת שאני שומעת כבר. סליחה, אתם הבטחתם מופע עם גמלים. איפה הריקוד הגמלים? איפה הגמלים? וואלה, את צודקת. הגמל נגמר לו הדלק בדבשת, אז הוא הלך למלא אותו. במקום זה אנחנו נלמד את הגברת שושנה לאפות פיתות. אני הולכת לאפות פיתות? שימי לב, לוקחים את הבצק הזה, מגלגלים אותו מיד ליד, מצד לצד, אבל תיזהרי שלא יצאו לחורים, שושנה, כן? ואנחנו ממשיכים לגלגל אותו, דופקים, דופקים ככה, יפה, יפה, ועכשיו לוקחים את הביטה, ומכינים וזורקים אותו באוויר. סליחה, גברת שושנה, ואחרי שלמדנו לעשות ביטות, נלמד לעשות קווה. דווקא יפה לך ביטה. ואז את דופקת, דופקת, טוחנת במטחינה, מה קוראים אותה? לא שכחתי קוראים אותה. טוחנת, טוחנת, טוב, טוב, עד שנהיה דק, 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 וזהו, הקווה מוכן, וטוב, מספיק, לא צריך יותר, זה מספיק, חלס, מספיק. שושנה, חלס, מספיק, נו. חלס, שושנה, רק את הקפה, הוצאת לו את הנשמה. עכשיו לוקחים את האבקה ושמים אותה ככה, מפזרים טוב טוב בתוך הפינג'אן, סוגרים וקדימה, אדון מוזג לגברת, בתעבוד. את רואה שושנה גם פה מכבדים את הנשים. כיף, כיף לי. וואו, אברום, איזה מקצוענות. וואלה, זה הקפה הכי טוב ששתית בחיים שלך. לרוויה. מה, חסר סוכר? לא מבין. אין, אני אומרת לך, הכל בכוונה פה. הם הולכים לכל מיני מקומות נדחים, מה מילה שהם יודעים שאני לא סובלת את זה, ואני סובלת, ואני סובלת! שושנה, בואי נרגע, בואי נלך לישון, נתעורר מחר בבוקר, נארוז ונחזור הביתה, בסדר? בסדר, נלך לישון. זה מצחיק מה שהיה עם שושנה והפיתות. נכון. וואי, וואי, אני ישנתי כל כך טוב, מה שעה? מאוחר, אני עוד מעט צריכה ללכת לקטנה. טוב, אז אם את הולכת לשם, אז תגידי להם שם בפינת החי, שאני אבוא אחר כך להחזיר להם את הגמל. גמל? גמל? על מה אתה מדבר? מה זה? מי השאיר את הדלת פתוחה? מה, אתם לא יודעים שאסור להשאיר דלת פתוחה כשיש גמל בבית? אבל צופיקו, אין גמל בבית. אוי, גמל. גמל. אברום, די, חמוד לי. אברום, אתה משהו. אברומי. אתה מדקדק אותי. אברום, די, מה אתה עושה? לא, אני לא מאמינה, מה קורה פה? לא יכול להיות שזה קורה. לא יכול להיות שזה קורה. לא, שושנה, אני יכול להסביר. אנחנו הבית שלנו! שושנה, אני יכול להסביר. אברום, אתה הולך לשלם על זה? לא חשבתי אחרי. אתה הולך לשלם על זה? אני יכול להסביר. אתה יכול להסביר. מה הוא עושה פה? איך הוא הגיע לכאן? אני, אבו... מה, זה מי זה? פיקו חמודי, אה? כמו פיקו! בואי נקוף ואני אתפוס אותך! מה עם המעלית? מעלית, מעלית. שלאו. בוקר טוב, שושנה. אנחנו בדיוק חוזרים עכשיו מחופשה קסומה במדבר. במדבר, שמעתי. רגע, רגע, שושנה, את ידעת ואת לא ניסית להצטרף אלינו?
מה את חושבת, שאין לי חיים? שאני כל הזמן רודפת אחריכם לכל מקום? נו, באמת. תהיה כבוד. בוא נלך הביתה. מה זה? למה אתה לבוש ככה? הכנות לפורים. שוב, בדק. ערוץ ג'וניור, לגדול כמו פעם.